Make the ground shake. מה קורה יוטיוב? אתם חיכיתם ליום הזה, והיום הוא הגיע. השאלות ותשובות. עכשיו, אין לי כל כך הרבה שאלות ששאלתם, כי חיפפתם בדבר הזה. יש לי רק שתי שאלות שכתבו לי, ושתי שאלות שחברים שלי או אנשים שאני מכיר שאלו אותי בנוגע לערוץ. אז יאללה נתחיל. בואו נרד לתגובות ונראה איזה שאלות שאלו אותי. למה תכננת לעשות סרטון של שאלות ותשובות כאשר אין מספיק רשומים בערוץ שלך? אוקיי, אז הנה התשובה שלי. זה היה מין מבחן כזה. אני חשבתי, אולי אם אני אקבל על זה הרבה צפיות וישאלו הרבה שאלות, אז אני יודע שהערוץ שלי מצליח, ואם לא, אז לא. מרוצים? אוקיי. ואני חושב שעוד מעט מספר הרשומים שלי יעלה. אוקיי, השאלה הבאה. האם אני חתיך במציאות? וואו. שאלה ממש קשה. איך אני אענה עליה? תקשיבו. אופס, תתעלמו מההודעה. האם אני חתיך במציאות? תקשיבו, אני לא מכוער, אבל אני לא חתיך הורס. אני סבבה. אומרים שאני חתיך וכל זה. בגלל גובה וכל זה. פרצוף. אוקיי, אז השאלות שכתבתם לי עניתי עליהן. עכשיו אני סתם מכבה את זה. ועכשיו שאלות שאנשים שאלו אותי. שאלה שלישית. לכמה סאבים אתה מצפה להגיע? שאלה רצינית. אני רק פתחתי ערוץ מתחיל לפני איזה חודשיים. אני יכול לומר בערך לכמה אני מצפה בשנה הזאתי. עד סוף החופש הגדול אני מצפה לפחות ל-30-40. במקרה הטוב. והשאלה האחרונה ששאלו אותי זה בין כמה אני במציאות. אז אני בן 14.5. טוב, זה היה השאלות ותשובות. ותקשיבו, יש לי גם הודעה לספר לכם. אני אצא לחופשה מיוטיוב לכמה זמן, בגלל פסח וכל הלחצים בבית ספר וכל זה. גם יש עוד מעט מבחן חשוב מאוד, אז נתראה עוד איזה חודש, שבועיים וחצי. יאללה ביי.